אנחנו נמצאים כאן בתום ההפגנה ברחוב קפלן 22, וצריך להגיד שיש עליית מדרגה בשבועות האחרונים בהתייחסות של המשטרה למפגינים ולחופש ההפגנה. יש ניסיונות לצמצם את חופש ההפגנה, בין אם מדובר במשפחות של משפחות שכולות או משפחות חטופים. ראינו את זה בשבועות האחרונים, ראינו את זה גם הערב. הגיעו לכאן פרשים ושוטרים, השוטרים חטפו באלימות מהידיים של האנשים מגפונים, טופים, מקלות של טופים, מערכת הגברה, ללא שום מילה חוקית, בניגוד לחוק. השוטרים ביקשו מהמפגינים לעמוד על המדרכה, המפגינים עמדו על המדרכה ועדיין החרימו להם את הציוד הזה, ללא שום הליך תקין, ושוב כאמור, בניגוד לחוק. צריך להגיד שכבר בימים האחרונים, ממערך עוטף עצורים, יצא מכתב ליועצת המשפטית לממשלה, גם לחקור את כל ההתנהלות הזאת של השוטרים, גם לומר ליועצת שתנחה את השוטרים לפעול בהתאם לחוק, מפני שמה שאנחנו רואים זה התנהלות של משטרה פוטיניסטית, משטרה דיקטטורית, משטרה שמשרתת שלטון, ומשטרה שמנסה לדכא את זכות המחאה של האזרחים שמוחים נגד השלטון. אנחנו רואים משטרה שמנסה לרצות את השר הממונה ושמרגישה שיש להם גב, וגם כאשר אנחנו רואים שמח"ש סוגרים תיקים או מסתפקים בהתייחסות מאוד מקלה לשוטרים שמתנהלים שלא על פי הדין. וצריך לומר, זה אירוע מאוד גדול העובדה שהמשטרה משבוע לשבוע מסלימה את ההתנהלות שלה. זה ניסיון ממש מלמעלה לדכא את המחאה, לדכא את המחאה שהולכת ומתגברת בשבועות האלה נגד הממשלה, בקריאה להדחת נתניהו, בקריאה לבחירות עכשיו, בקריאה לסילוקו של נתניהו מהגה השלטון. אפרופו סילוקו של נתניהו מהגה השלטון, צריך להמשיך ולשים לב איך נתניהו ממשיך להתנהל לפי האינטרס האישי שלו. וצריך לומר, זה לא יאמן שאנחנו יושבים ושומעים איך באולפנים הפרשנים הצבאיים מתחננים שהממשלה תעשה דיון ותקבל החלטות לגבי הדבר שנקרא היום שאחרי. זאת אומרת, מי נכנס ומנהל את העניינים האזרחיים בעזה במקום חמאס? הממשלה לא עושה את זה, כי מבחינתו של נתניהו זה יסבך אותו פוליטית ואולי יפרק לו את הקואליציה. אז אין דיון כזה, אין החלטות כאלה, ויש לזה השלכות דרמטיות גם בהתנהלות מול האמריקאים, אבל גם זה מכרסם בהישגים של הצבא, והצבא יצטרך שוב להיכנס פנימה למקומות שבהם כבר היו לו הישגים צבאיים, רק כי אין גורם אזרחי אחר שנכנס. זה טירוף הדעת, ואנחנו רואים באופן כללי איך הקבינט מתנהל בצורה לא עניינית. אנחנו רואים את הציטוטים שיוצאים משם, אנחנו רואים את הטרללת שמתנהלת שם. אנחנו נמצאים במלחמה, ומי שנמצא בקודקוד, בראש, כל הניהול שלו, של המלחמה, הוא ניהול לפי האינטרס האישי שלו, וככה זה נראה, וככה זה נראה. אז אנחנו אומרים את זה, ובמיוחד כאשר יש עסקת חטופים על הפרק, וכאשר אנחנו רואים איך בהתנהלות שלו הוא מדבר לתקשורת ואומר אני לא אסכים לככה ואני לא אסכים לככה, דברים שבכלל אנחנו לא רואים במתווים לאלפי מחבלים לשחרור, אמירות שיש בהן כדי לטרפד את העסקה, כדי לחבל בעסקה, כדי להפריע להתנהלות של העסקה. זה לא יאמן. אני לא יודעת כמה פעמים אפשר להגיד את המילים זה לא יאמן. היה לי שקל על כל פעם שאמרתי זה לא יאמן השנה. זה לא יאמן שבראש המדינה עומד בן אדם שיפקיר את האזרחים שהוביל אותנו לאסון, יפקיר לפני השבעה באוקטובר, יפקיר בשבעה באוקטובר, ממשיך להפקיר אחרי השבעה באוקטובר, והחטופים עדיין נמצאים בתוך המנהרות כבר כמעט ארבעה חודשים, והוא מעז לעשות מהלכים שיכולים לסכן עסקה של שחרור חטופים. בלתי נתפס, והתפקיד שלנו שוב, האזרחים, זה לתת כוח למשפחות החטופים, להדהד את הזעקה שלהם, להקשיב לקריאות שלהם, להצטרף, ובעצם להציב את המראה מול כל העולם שיש כאן ממשלה שמפקירה את החטופים, וזה התפקיד שלה להגיע לעסקה ולהחזיר אותם הביתה עכשיו. ממש עכשיו ואת כולם.